היחס בין מספר הנפגעים של צה"ל לבין מספר הנפגעים של האויב היה, הייתי אומר, אחד הסממנים המרכזיים והדברים שהדריכו אותי בכל התכנון של התהליך הזה. כשהדבר הזה מסתיים ביחס שהוא קרוב ל-100 לאחד, קרי 10 חיילים ממיטב בנינו שנהרגים במבצע הזה, אבל 800 מחבלים, 80 לאחד, הדבר הזה מסביר לצד השני שאנחנו יודעים לעשות משהו שהוא לא יודע לעמוד בו, ולא אנחנו לא יודעים לעמוד בו. זה הדבר הראשון. הדבר השני, אנחנו הגענו כאן למצב שעל 800 מחבלים נהרגו לצערנו כ-300 אזרחים. כלומר, היחס הוא בערך שליש לאחד. כלומר, הוא בין פי 10 לבין פי 30 יותר טוב מאשר בכל פעולה מבצעית מערבית שנעשתה בעשרות השנים האחרונות. באותו זמן שמדינות מסוימות באירופה או באסיה גינו אותנו על כך שפגענו באזרחים, הם שלחו את המפקדים שלהם, את הגנרלים שלהם אלינו. אני תדרכתי כאן, במקום הזה ובמקומות אחרים, מפקדי צבאות מ-10 מדינות. על מנת להבין איך הגענו לפלא הזה של יחס כל כך נמוך של נפגעים. כלומר, הצביעות היא גדולה. מצד אחד מגנים אותך באופן מדיני כלפי חוץ, מצד שני שואלים מה הפטנט הזה שהמצאתם אתם הישראלים, שאתם מסוגלים להמיר דם לכסף.